ועדים, אז הוא אדם שיהיה קצת יותר עז פנים, ואם רוצה להתעסק, במקום שיתעסק בדברים שעובד, צריך להתעסק בלהיות בעל ברית מילה, בעל מועל, וכדומה. כל הכוכבים, המורה כבר מנהל את העולם דרך הכוכבים, דרך המזלות, ובכוכב יש כוח בו, לנהל את העולם. והאסטרולוגיה, אומנם יש אסטרולוגיה קבלית, שהיא מאוד מדויקת, שאפשר לדעת בדיוק מה קורה עם אדם, מה יקרה איתו, כמה יתפרנס, יהיה עשיר, יהיה עני, וגם גם נכתב לאדם, כשהוא נולד, יש מלאך הריון שלו, אומרת הגמרא, שכותב על האדם, יהיה עשיר, יהיה חכם, יהיה טיפש, יהיה כך או יהיה אחרת. אז זה נשאלת השאלה, אז למה שאדם יתאמץ? אם הכל צפוי והכל כתוב, אדם יישב ולא יעשה שום דבר, ויכול, בעזרת השם, השם כל יכול לשלח לו מה שצריך. אבל, מצד שני אומרים שאין מזל לישראל. איך יכול להיות שלא יהיה מזל לישראל? עוד אומרים, בנים חיים ומזונות תלויים, בנים חיים ומזונות תלויים במזל. אז המציאות היא כזאת. מזל זה הכלל בו האדם מצוי. ויש חוק בעולמות הרוחניים וגם בעולם שלנו, שכל פרט כפוף לכלל בו נמצא. אם האדם נמצא תחת כלל גשמי, אז הגשמיות שולטת עליו. וכל מה שקורה בגשמיות ישלוט עליו. פרנסתו ידועה, חייו ידועים, בניו ידועים, מה יוצא ממנו ידוע, הכל ידוע. אז מה יש לו לעשות בעולם הזה? אם הכל כבר ידוע. התשובה היא שעוד אולי אנקדוטה בעניין הזה, שואל הזוהר הקדוש על הצדיקים. איך יכול להיות שיש צדיקים שהיה להם עושר והם היו בריאים, לא היה להם טוב בחיים מבחינה חיצונית. וצדיקים כאלו שהיו חד ושלום חולים ולא הייתה להם פרנסה טובה ולא היה להם שום בית, איך יכול להיות? הרי הם צדיקים. אז יש בכל מיני מקומות מספרים לכם שאם אתם תעשו פעולות כאלה או אחרות, אז יהיה לכם פרנסה טובה, ויהיה לכם זוגיות טובה, ויהיה לכם בריאות טובה. אבל אנחנו רואים שהדברים לא עובדים ככה. הרבה פעמים, הרי אני לא נפטר מגיל 38 ממחלה. יש למישהו ספק אם הוא היה בסדר או לא בסדר, אם הוא היה צדיק או לא צדיק. למה? כי אומר הזוהר, זה תלוי מאיפה אדם נולד. אם הוא נולד מקו ימין או מקו שמאל. אם הוא נולד מקו שמאל, ושם הוא צריך לתקן כמו רבי עקיבא, אז יסרגו את בשרו בסריקות של ברזל, ודרך זה הוא צריך לעשות עבודה. ובכל זאת, מה התפקיד של האדם? מה הוא צריך לעשות בחייו? התשובה היא לעבור מכלל לכלל. לעבור ממזל למזל. כאשר אומרים אין מזל לישראל, כמובן אין מזל גשמי לישראל. שהגשמיות לא יכולה לשלוט על האדם. מה צריך לשלוט על האדם? בנים חיים ומזונות הם תלויים במזל. החיים זה עצם הקיום של האדם, שניתן לו חיים גשמיים, והגשמיות נותנת לו ומאפשרת לו, הכלל של החיים, להיות חי. כמה הוא יהיה חי זה כתוב מלמעלה. הוא לא צריך לעשות מאמץ כזה או אחר. איזה פרנסה תהיה לו? כתוב מלמעלה. איזה בנים, דיינו איזה הבנות תהיה לו, ואיזה מבחינתים, ואיזה דברים ייצאו ממנו, שבין זה בא, כתוב מלמעלה. אבל אם הוא רוצה לצאת מהמצב הזה, הוא צריך לעבור לחיים רוחניים. שהכלל הרוחני מעביר אותו בעבר לגשמיות. כשהגשמיות שולטת עלינו, אז היא שולטת על כל פסיעה ופסיעה שיש לנו בחיים הגשמיים. היכולת שלנו לצאת לחיים רוחניים, זה אומר שאנחנו יוצאים מהמזל הגשמי, שהוא הכלל הגשמי, ואנחנו יוצאים לכלל רוחני. אבל אז צריכים לנהל את חיינו בצורה רוחנית. מה זה אומר? חיים, השאלה ממה אני מקבל חיות בחיים. אם אני מקבל חיות רק מזה שיש לי יותר כסף, ומזה שיש לי מכונית יותר יפה, ומזה שאני יותר יפה, ומזה שנתנו לי כבוד, אז אני חי, ואני מזין את עצמי רק בחיים גשמיים. אז בתוך הכלל הזה אני שם את עצמי. ואם הפרנסה שאני רואה היא רק פרנסה גשמית, שזה נקרא אצלי פרנסה, אז בזונה, שזה הפרנסה של האדם, אני אשים את עצמי תחת הכלל הגשמי. אומר בעל הסולם, חיים אמיתיים הם חיים רוחניים. אדם צריך למלוק את חיותו מהרוחניות. צריך לכאוב לו אם אין לו רוחניות, וצריך להיות שמח מאוד אם יש לו נקודה רוחנית.
איך יודעים אם אדם שמח או לא? שאלה כמה הוא מוכן להשקיע בזה. כשאנחנו התחלנו ללמוד בלילה, אמרו לנו אנשים עושים משוגעים. באמצע הלילה לקום ללמוד תורה, זה לא נורמלי. אבל כשראו אנשים עובדים בזבל, כי הם צריכים פרנסה, אבל טוב, זה פרנסה. אם זה פרנסה, אפשר לקום בלילה. יש אנשים שמחלקים לחם בלילה, לא יודע איך היום, פעם הם מחלקים לחם בלילה. ואותם זה פרנסה, אפשר לקום בלילה, לעבוד, זה נראה ברור. אבל למה זה לא ברור שזה פרנסה רוחנית, גם צריך לעשות מאמץ ולקום בלילה ללמוד? למה זה לא ברור שזה פרנסה רוחנית, צריך להתאמץ? יש אנשים שעובדים 8 ו10 שעות ביום, שזה פרנסה גשמית. למה זה פרנסה רוחנית? זה לא ברור שצריך לעשות מאמץ יותר מלא מזה. כפי שאתה משקיע, הדבר הוא חשוב לך. ואם אתה לא תשקיע בחיים הרוחניים שלך, הם לא יהיו לך חשובים. יש אנשים אוהבים לאסוף בולים. בולים. זה הגיוני, בן אדם מבוגר יאסוף חתיכות נייר. זה ממש לא הגיוני. זה אנשים, אם מאיזה כוכב אחר הם מסתכלים עלינו, הם אומרים, בטח אלה שאוספים בולים זה המשוגעים, והשאר זה אנשים אחרים. הם יכולים לשלם לזה הרבה מאוד כספים. למה? כי הם מתאמצו בזה. אדם שמאמץ ילד, הוא לא הילד שלו, אוהב אותו בנפשו. למה? כי הוא מתאמץ בשבילו. שמגדים כלב, חתול, אוהבים אותו מאוד, יכולים להשקיע בו הרבה מאוד. למה? כי מתאמצים איתו. כל דבר שאתה מתאמץ איתו, יש אנשים אוספים חלוקיות, אוספים צדפים, כל מיני אוספים למיניהם. הבת שלי פעם שהייתה קטנה אספה בפיות נייר. בפיות נייר. נראה לא הגיוני, אבל היא מאוד אהבה אותם. אתה מסדר אותם לקופסאות, כזה יפה, אחד אחרי השני. אם אנחנו מתאמצים בשביל משהו, אנחנו אוהבים אותו. אז איך אנחנו לא מתכן רוחנים ולא נתאמץ בהם? חלק מהזמן הסולם, אתה צריך לעשות מאמץ לחיים רוחניים. ולא כל הזמן צריך לבוא לחיים רוחניים ולשאול, רגע, מה אני חייב לעשות? תראה לך אשתך הייתה אומרת, מה תראה, בעלי היקר, מה אני חייבת לעשות בשביל להיות אשתך? מה אני חייבת? יותר ממה שאני חייבת, אני לא רוצה לעשות. מה היית נגיד? שהיא לא רוצה להיות אשתך. כן, אני חייב, אז אני שם שאני חייבת. גם נגיד הוא מרגיש לפעמים כלפינו. שואלים אותו, מה עיקר ההלכה, תגידי? מה עיקר אני אעשה בזה בקעה אותי? אבל ודאי, שלא ככה צריך להתייחס לחיים הרוחניים, אם אנחנו רוצים לעבור מהכלל הגשמי לכלל הרוחני. ונשאלת השאלה, מה אתה בכלל שאני אמצא לעבור לכלל הרוחני? והתשובה היא, כי הגשמיות סופה להתבטל, ובמילא גם הכלל הגשמי מביא אותנו למקומות שהם בטוח לא טובים לאדם. כי הגשמיות תלויה רק בזמן ומקום, והנפש של האדם, שמה אני רוצה להרגיש כאהבה? מה אני יכול להיות מאושר אם מעבר לזמן והמקום, אם מעבר לגשמיות? לכן אני צריך וחייב לנהל את עצמי בחיים שהם נפשיים, רוחניים, מעבר לגשמיות. והרי האדם יודע שכשיש לו אהבה בלב למשהו, על כל פשעים תחסי אהבה. ואם קור אדם את כל הון ביתו באהבה, אז יבוזו לו. למה? כי ברור שאהבה היא מעל הכל. ברור שאהבה זה לא דבר גשמי, אהבה זה דבר נפשי. לכן המאמץ לעבור לחיים רוחניים הוא כדאי. ואז שואל בעל הסולם, ועולה בזוהר הקדוש, ומה הם המזונות? המזונות זה לימוד התורה, ובעיקר פנימיות התורה. שכאשר אתה לומד את פנימיות התורה, אלה המזונות שלו. אז עכשיו אתה צריך לראות. אם אתה רוצה לעבור מכלל גשמי לכלל רוחני, אז אתה חייב להעביר את עצמך למזונות שהן מזונות רוחניים. וכשאתה שואל את עצמך, מה אני אוכל היום? אז היה אצלנו פעם מבצע בקהילה. מי שלא גם ללמוד באותו יום, לא אוכל באותו יום ולא שותה באותו יום. לא אוכל בעצם. לא אוכל באותו יום. למה? כי אם אתה לא רוצה את החיים, אם אתה מעדיף את החיים הגשמיים, את האוכל הגשמי, במקום האוכל הרוחני, מה אתה שהאוכל הרוחני הוא לא חשוב לך. אומנם זה רק תרגיל, אבל זה מלמד אותנו להחשיב את החיים הרוחניים. כי איך אני יכול להסכים לאכול דברים גשמיים, אבל דברים רוחניים אני מוותר עליהם. אם הוא אומר לדתו, הוא לא התעוררתי. אז לא התעוררת. היית צריכה להגיע בשעה 3 ללמוד. הגעת ב6. שעתיים על כל שעה שלא הגעת. והגוף מתרגל. אין דבר כזה לפספס, דבר רוחני. צריכה להיות קביעות חזקה מאוד בדברים הרוחניים. ואם אתה מתרגל שהמזון שלו הוא דבר רוחני, הוא לימוד תורה, הוא אהבת חברים, הוא עזרה לזולת, פתאום הוא רואה, כמו שראינו פה,
את הרב כהן, שנותן לנו מקום, נותן לנו מטוב ליבו, זה, תדע לך, אתה חי פה, אני שמעתי שאתה גם איש עסקים, אבל איש עסקים, שמתאמץ כל כך הרבה בעסקים, אבל יש לו לב פנוי לדברים כאלה, זה דבר גדול מאוד. זה אומר שאכפת לו ברוחניות. ודווקא במצב הזה, בעולם שלנו, הקדוש ברוך הוא מעריך כל דבר שאתה עושה מבחינה רוחנית. זה כמו קופת חיסכון. כל דבר שאנחנו עושים מבחינה רוחנית, נשמע לנו בנפש. כי אין נהדר ברוחנית. גשמיות יש נהדר. ברוחני אין נהדר. לכן אם אנחנו מרגילים את החיים שלנו שיהיו חיים רוחניים, ואת המזונות שלנו שיהיו קשורים ללימוד התורה, ובעיקר לפנימיות התורה, שהיא מגדילה את הנפש, אז גם הבנים שלנו, מה לחי ומזון, גם הבנים שלנו, שמה שיוצא מאיתנו החוצה, הפירות שלנו יהיו פירות רוחניים. כי אדם לא פעם שואל את עצמו, אני מבין שזה דבר נכון, דבר כזה או אחר. אני מבין שזה נכון לאהוב את אשתי, נכון לאהוב את חבריי, נכון לאהוב את עם ישראל, אבל לא מרגיש לך, מה אני אעשה? נכון לאהוב ללמוד תורה. אבל אני גם יודע, ללכת לפעם, מה אני אעשה? אני אוהב לשתות בירה, קצת פיצוחים, חמוצים, יושבתי בחבר'ה, לספר בדיחות, לדבר על כדורי, זה מה שאני אוהב, מה אני אעשה? תאמר לי מה אתה אוהב, הוא אומר לך מי אתה. זאת אומרת שאתה מתנהג כמו בהמה. כלומר, לא טוב לשתות בירה. לא, כשאתה עושה את זה, רק לתענוג האישי שלך. כשאתה שותה בירה, ואתה עושה דברים בשביל הנקודה הרוחנית, כשאתה מוכן להקריב קורבן, ולהקריב קורבן זה אומר להתקרב להשם, אז אתה יכול להגיע לחיים רוחניים. למה בבית המקדש יקרב קורבנות? קורבנות הם לשון קרבה. כדי לומר את הדומם צומח וחי, אני מוכן להקריב תמורת צד האדם שלי. ואם אתה לא מוכן להקריב את הדומם צומח וחי שבך, שדומם זה המלוכה שלך, צומח זה הרצון שלך לגדילה, החי שלך זה הטהרות שלך. אם אתה לא מוכן להקריב אותם בשביל החיים הרוחניים שלך, שזה צד האדם שלך, אז אתה לא רוצה להתקרב להשם, לא רוצה להיות אדם, כי אדם זה נקרא אדם שפועל בצורה רוחנית, כי שם נמצאת האהבה. והבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב ולברר. ואי אפשר לקבל את ההטבה בגשמיות, אלא רק ברוחניות. כי אנחנו מכירים גם, כולכם אני בטוח מכירים, אנשים שיש להם הרבה כסף, הרבה רכוש, הם בריאים מאוד, ובכל זאת הם סובלים. למה? כי זה רק אמצעי, זה לא מטרה. אם משתמשים באמצעי זה באופן הראוי והנכון, אז זה דבר טוב. ולכן יש לנו תפקיד בעולם. כל מי שמבין את זה, מבין גם שהוא לא לבד בעולם. שאנחנו כל עם ישראל כלל אחד. וכל אחד שפועל ועושה איזו תנועה, שהיא תנועה אמיתית ונכונה, זה משפיע על כל הכלל כולו. ולכן מה אנחנו מבקשים? מה אנחנו רוצים? אנחנו מבינים שלא באנו לעולם בשביל עצמנו. אנחנו מבינים שאנחנו חלק מכלל אחד גדול. ומה שבאנו לעשות בעולם זה לתת את הצד שלנו, מה שאנחנו יכולים לעשות כלפי העולם. והיות ואנחנו ראינו, קצת למדנו, אצל הרבש, שלמד אצל בעל הסולם, שפירש את הזוהר הקדוש של רבי שמעון בר יוחאי, פירש את כתבי הארי הקדוש. אנחנו רואים שכל החיים הרוחניים האלה יכולים להיות נחלת הכלל, ולא רק נחלתם של בן אדם אחד פרטי. אז אם אנחנו רוצים את אבינו שבשמיים, אז אנחנו קוראים לו אבא, כי אנחנו רוצים את הקרבה שלו. אם אנחנו מרגישים מבולבלים ולא רוצים את מקומנו, הדבר הטבעי ביותר שנקרא לאבינו שבשמיים. אבל אבא מתקרב אלינו, שבהם אנחנו רואים את הקרבה הזאת. אדם לא יכול לשמוע ולהקשיב אם הוא לא קרוב לדברים. קרוב השם לכל קורב, אבל לכל השם יקראו באמת. מהי האמת? האמת היא חייבת להיות אמת רוחנית. הגשמיות היא דבר נפסד, היא דבר נגמר. לכן, ראינו לנכון לפתוח כמה מקומות שיהיו עוד אנשים שיכולים להתקרב לדרך. אנחנו יודעים שזו עבודה סיזיפית, קשה, יומיומית, ולכן אני חושב שאנשים שבאו לפה לעשות עבודה, ובמיוחד, שאני רואה פה גם אנשים שאני לא מכיר, שנמצאים פה בסביבה, תדעו לכם, יש לנו פה תפקיד, יש לנו פה הזדמנות. הפגישה שלנו עם החיים זה הזדמנות אחר הזדמנות. אם אנחנו לא מנצלים את ההזדמנויות שלנו בחיים, הן לא חוזרות עוד פעם. כל פגישה שלנו עם החיים, במיוחד הדברים המשמעותיים, צריכים לקבל אותם כהזדמנות.
ולכן אתם צריכים לראות את זה כהזדמנות. יש פה מקום להגדיל את האהבה בעולם. האהבה גדלה רק לידי שמרחיבים את הפנימיות שלנו. לכן כל אדם שמצטרף לעשות את העבודה הזאת, וכל מי שמצטרף פה צריך להרגיש שזה הבית שלו. זה הבית שלו ממש, שצריך לטפח את המקום, להביא אנשים, להרגיש שהם לומדים איתו, ללמוד הוא עצמו יותר. אז מה שהוא בא ללמוד פה, זה צריך להיות רק נקודת קשר. גם במשך היום הוא צריך לחשוב על הדברים, לערער בדברים, לראות שיש דברים אחרים בחיים, שהחיים יכולים להיות מנוהלים בצורה רוחנית, לאט לאט להעביר את עצמו ממזל גשמי למזל רוחני. ואז כשהרוחניות שולטת עלינו, וחייב שמזל לשלוט עלינו, אז אם הרוחניות שולטת עלינו, ותחתיה אנחנו נמצאים, אז אנחנו נמצאים במצב הרבה יותר ראוי, במצב של בני אדם, של יהודים. כי יהודי צריך את החלק הרוחני. ואם אין לו אותו, הוא סובל. ואם אדם מרגיש סבל מבחינה גשמית, שידע שהפתרון היחיד שיכול להיות לו, זה לעבור לחיים רוחניים. וזה לא קורה ביום אחד. זה לא קורה רק בהחלטה אחת. כי לא פעם אנחנו מחליטים דברים, והדברים משתנים לנו בחיים. ההחלטה צריכה לקבע מסגרות. והמסגרות צריכות לקיים לנו סביבה. במשך היום, ודרך הסביבה הזאת היא משפיעה עלינו כל פעם יותר. וכל פעם שהיא משפיעה עלינו יותר, ככה אנחנו נענים לה יותר. וזה איזשהו משחק של ריקוד בינינו לבין הסביבה. אבל צריכים לייצר סביבה כזאת, צריכים לייצר מסגרות כאלה. אם בן אדם מחליט שאני בא ביום רביעי לשיעור בשעה 8, אז שום דבר אסור שיתפספס. צריך לבוא לשיעור בשעה 8 ביום רביעי. הכל יכול לעמוד בצד. כי אנחנו לא קובעים הרבה מסגרות רוחניות. אבל מה שקבענו צריך להיות חזק מאוד. ואז ככה צריך להתקדם לאט לאט. כאשר לא נתקדם, אז בעזרת השם, בעזרת נפתח עוד סניפים. בכל מקום בארץ ובעולם, יהיו מקומות שלומדים פנימיות התורה. לנו אין מונופול על זה, זה לא קשור רק לסולם. זה קשור לכל אדם באשר הוא, שצריך להתקרב יותר לפנימיות. אנחנו התחלנו את המהלך הזה פה, ואנחנו בטוחים שזה יתפוס תאוצה גדולה מאוד בעולם, אם זה ייקח יותר זמן או פחות זמן, אבל אין אפשרות שאנו להתקדם למשהו יותר רוחני, יותר אמיתי. ולכן אנחנו מאחלים ורוצים לומר תודה גם הרב כהן וגם לכל אלה שעושים פה את המלאכה, ובמיוחד החדשים שבאים ומצטרפים, ותדעו שאתם נותנים לנו את הכוח. אתם החדשים. אתם המזון שלנו להמשיך להתקדם ולעשות עוד דברים. אנחנו משקיעים הרבה בעניין הזה, כי אכפת לנו מעם ישראל. אכפת לנו שפנימיות התורה תתפשט בעולם, כי אנחנו מאמינים באהבה, אבל לא באהבה חיצונית. כי חיצונית זה מלשון חצי. ופנימיות זה צד הפנים, צד האמיתי של האדם. לכן, תודה רבה לכם. יש לי מישהו שאלות, אז אני אשמח לענות. בבקשה, ליאון. עכשיו שהולכים לקראת כזה מהלך, איך אנחנו צריכים לבוא ולקבל, ואיזה סוג של רגש צריך להיות כלפי האנשים שבאים מבחוץ. עכשיו שאנחנו באים לכזה מהלך, וברוך השם מצטרפים הרבה אנשים חדשים, איך צריכה להיות הנקודת פנייה מצד הרגש שלנו כלפיהם? אם הייתי רוצה להגדיר את זה במילה אחת, רגש של כבוד. כל אדם נמצא במקום שבו הוא נמצא. הוא לא יכול להיות במקום שאני נמצא או אתה נמצא. כל אחד נמצא בשלב אחר בדרך וגם בסוג אחר בדרך. לכן צריך לכבד את האדם במקום שהוא. אם אדם רוצה ללכת בלי כיפה, שילך בלי כיפה. אם אדם רוצה ללכת עם קוקו, שילך עם קוקו. בזמנו יעשה את מה שהוא צריך לעשות. אנחנו יכולים לא מזייפים באמת. אנחנו אומרים מה לדעתנו האמת. האמת היא שצריך ללכת עם כיפה, ללכת עם ציצית וללכת תפילין, לשמור שבת ולעשות הכל. קלה כחמורה. אבל אנחנו לא יכולים להכריח אף אחד, לא רק לא להכריח, לכבד את מקומו. לכבד את המקום שבו הוא נמצא, כי הקשר שלו עם הבורא, בסופו של דבר צריך לבוא מתוך בחירה, לא מתוך כפייה. אין כפייה ברוחניות, ולכן חשוב גם שנעביר את ההרגשה הזאת, שאנחנו מכבדים את האדם במקומו. ואם הוא מרגיש לחץ מאיתנו, זה לא טוב. הוא צריך להרגיש שאנחנו פתוחים לקבל אותו, בלי לזייף באמת. אנחנו אומרים את האמת באופן ברור מאוד,
אבל אנחנו לא רוצים להם לעשות שום דבר. רוצה יעשה, לא רוצה, זה רק עניין בינו לבין כולו. כי מתוך כפייה לא ילך שום דבר. אם היינו יכולים לכפות לקשור את האנשים להרביץ להם עד שהם יפעלו באהבה, הייתי עושה את זה בשמחה גדולה. אבל אני יודע שזה לא יעזור בכלל, כי כפייה לא עוזרת. כי אנחנו מחפשים נפש, לא גוף. כמו שלמדנו בחינוך. לא מכים את הילד כי לא רוצים לאלף אותו. רוצים לחנך. בחינוך צריך לבוא מהנפש. לכן יש חשיבות מאוד גדולה, בכך שזה יהיה מתוך בחירה, מתוך נעימות, אבל מתוך הרבה כבוד אחד לאחר. אם אפשר גם עוד שאלה בבקשה. אנשים שמגיעים חדשים, הרבה שואלים אותנו את השאלה, מה שונה דרככם מדרכם של אחרים? דוגמת חסידויות אחרות או כל מיני תורות אחרות. מה יש לנו בעצם להציע לעולם ולאנשים חדשים שמגיעים? כשבן אדם הולך למסעדה, הוא מבקש תפריט. ואם הוא שואל, מה אם במסעדה שלכם יותר טוב במסעדה אחרת? מה אתה אומר לו? תראה, זה התפריט שלי, אתה רוצה לאכול, תאכל. אתה רוצה ללכת למסעדה אחרת, תראה פעם מה למסעדה אחרת, תבחר לך את המסעדה הנוחה לך. אנחנו לא מתחרים בשום אחד אחר, לא צריכים לעשות השוואות בינינו לבין אחרים, אנחנו צריכים לומר, זה אנחנו. אתה צריך לבדוק אם זה מתאים לך או לא. בשום אופן לא צריך לדבר לא לשון הרע ולא לשון טוב על אחרים. זה התפריט שלנו. לומדים זוהר, לומדים פנימיות התורה, לומדים הלכה, לומדים גמרא. יש דגש גדול על פנימיות התורה, על אהבת חברים, ואהבת לך כמוך, עם נקודה של פנימיות מאוד חזקה, בלי זיוף. אמת ברורה, יציבה, עם יסודות מאוד מאוד ברורים, רציונלית מאוד שנסמכת על אמונה, אבל רציונלית מאוד, מאוד דידקטית,